إيتمر عليك طوب، اليوم قبلتي إشارة حتى ماشلخة على أفكادات تخنيك של הכביש המערבי, ואני רוצה בשם הנהלת המועצה להודות לך בקרב לב על המאמץ ועל העזרה ועל שיתוף הפעולה בקידום התוכנית. ובאמת אני בטוח, סמוך ובטוח, שהתוכנית הזאת תעזור ליישוב להקל על הכניסה והפקקים בכניסה ליישוב כפר קרע. ממש תודה רבה מקרב לב. תודה רבה לך עורך דין בדחי. היום ב-28 לאוקטובר ממש שמחתי למצוא על שולחני את מסמכי התוכנית. תוצר תכנוני באיכות גבוהה מאוד, חזון של מועצה מקומית, רצון להקל על התנועה בכניסה ליישוב. עבדנו על התוכנית קשה, הצוות המקצועי של המועצה ברשות המהנדסת עם הצוות המקצועי של לשכת התכנון המחוזית, והתוצאה מרשימה וחשובה. אז לכן גם מבחינתנו בוועדה המחוזית מחוז חיפה, זהו יום חג, עברנו דרך ארוכה, לא מאוד, עברנו כשנה לתוכנית הזאת, וכל אישור תוכנית הוא יום חג, והיום זה באמת חגיגה פעמיים, שיהיה לכם בהצלחה. עכשיו כל שנותר זה לבצע,